הגזרה, הרכבות שעמדו לצאת למחנות ההשמדה, נעצרו. במארס 1941, בולגריה חותמת על ברית עם גרמניה הנאצית ומקבלת בתמורה את שטחי תראקיה ומקדוניה. מספר חודשים לפני, היא מחוקקת את החוק להגנת האומה, חוק המהווה בסיס לסדרת גזירות המגבילות את חיי היהודים, למרות התנגדויות של הציבוריות הבולגרית, מאשר אותן הפרלמנט הבולגרי. ודימיטר פשב, סגן יושב ראש הפרלמנט, מצביע בעד. בפברואר 1943 עולה המדיניות האנטי-יהודית מדרגה. בולגריה חותמת על הסכם עם גרמניה, לפי שישלחו 20,000 יהודים למחנות ההשמדה. בתוכנית, לשלח את כל יהודי הטריטוריות המסופחות, תראקיה ומקדוניה, ויהודים מקהילות נוספות בבולגריה. בולגריה צופים בחרדה בקרונות העמוסים החולפים על פניהם לכיוון פולין. מרקו פרץ, מהיהודים המגורשים, כותב: הם רצו בעבר המסילה, הדמעות זלגו משני העברים. האם עוד נתראה אי פעם? קיוסטנדין, שגם יהודיה מיועדים לשילוח, מתקיימת אספה המחליטה לארגן משלחת של אנשי ציבור שתצא בדחיפות אל משכן הפרלמנט בסופיה. הם ינסו לדבר על ליבו של דימיטר פשב, בן עירם, נציגם בפרלמנט, ובכך למנוע את הגירוש. ארבעה מתנדבים יוצאים לדרך. בפגישת אנשי המשלחת עם פשב, משהו גורלי משתנה. סגן יושב הראש, שהיה עד אותו רגע שותף להחלטת הגזרות האנטי-יהודיות, נמלך בדעתו. הוא מזדהה עם גורל היהודים. הוא מחליט לפעול. לימים, יכתוב, לא היה ספק בליבי על אודות מה שעמד לקרות. מצפוני האנושי והבנת התוצאות הגורליות לא הרשו לי לעמוד מנגד. החלטתי לעשות כל שביכולתי כדי למנוע את ביצוע התוכנית. בוקר התשעה במארס, 1943. בעוד השלטונות מרכזים את יהודי תראקיה ומקדוניה לקראת שילוח לטרבלינקה, דימיטר פשב מנסה לבטל את רוע הגזרה בשטחי בולגריה. הוא וחברי המשלחת מתפרצים לחדרו של שר הפנים בפרלמנט ודורשים ממנו להודות בקיומה של תוכנית הגירוש. השר מכחיש, ובו בזמן מדבר לראש הממשלה שהמידע על הגירוש דלף. בשעה שראש הממשלה מסרב לקבל את פשב בלשכתו, פועלת גם המשלחת מקיוסטנדין. חבריה מגייסים לצידם בינתיים 10 חברי פרלמנט. יהודי קיוסטנדין עצמם כבר נתונים במעצר בית כדי למנוע את פריחתם מהעיר לפני איסופם לרכבות. הוא מחתים עוד ועוד חברי פרלמנט על מכתב היוצא נגד הגירוש. הוא מגיש לראש הממשלה את המכתב, וחעתו זוכה להדים אצל מנהיגים דתיים ואנשי ממשל, עד שלבסוף הפעילות הקדחתנית נושאת פרי. הטלפון בלשכתו של מושל קיוסטנדין מצלצל, ונשמעת בו הוראה לעצור מיד את גירוש היהודים. כך, בכמה שעות גורליות בפרלמנט הבולגרי, ניצלים 48,000 יהודי בולגריה משילוח אל מחנות המוות. עד סוף המלחמה סובלת הקהילה היהודית בבולגריה מהרדיפות, אך היא שורדת. יותר מ-11,000
אלף יהודי טראקיה ומקדוניה ששולחו לטרבלינקה נרצחים. קהילות חרבות כמעט לחלוטין. ראש הממשלה רואה בפעולותיו הסתה למרץ, הוא מודח מתפקידו וממודח פוליטית. ב-1944, תחת השלטון הקומוניסטי, הוא מואשם בשיתוף פעולה עם הגרמנים ונגזרות עליו 15 שנות מאסר. הוא משוחרר לאחר קצת יותר משנה. בשנת 1973 מוכר דימיטר פשב על ידי יד ושם ומדינת ישראל כחסיד אומות העולם. הוא נפטר כמה שבועות לאחר מכן. רוב נושאי התפקידים בכל רחבי אירופה המשיכו למלא את תפקידם כבשגרה. רק מעטים לקחו אחריות אישית על מעשי המערכת בה פעלו והפנו לעורף. מה יכולנו לעשות? תורים הסתרחו מחוץ לשגרירויות. כולם מתחננים לעזרה. לא היה דבר בספרי ההוראות שלנו שיורה לנו כיצד להציל בני לאומים אחרים. מי שכמוני היה עד למראות שובר הלב, להתמודדות של הקורבנות, לזעקות האימהות והילדים, האיומים בהתאבדות והניסיונות להרוג את עצמם, לא יכול היה עוד להמשיך ולציית. אני מאמין שאיננו רשאים לגרש את אזרחינו, ושכל צרפתי משתף פעולה עם מעשה נבלה זה, הוא בוגד. יהודים סובלים בגלל נוצרי אחד, יכול נוצרי אחד לסבול כדי לעזור לכל כך הרבה יהודים. ייתכן שלא צייתתי לממשלתי, אך לולא עשיתי זאת, הייתי מפר את צו האל